טוב, אז אני אספר לך בדיחה אחת. אישה אחת הולכת למכולת, נכנסת למכולת, אומרת שלום למוכר, הולכת לאזור של הלחמים, לוקחת לחמנייה ככה כזה גודל, לא גדולה מדי, ממשיכה הלאה, הולכת למקררים, לוקחת חומוס, מחפשת את החומוס האישי, מוצאת החומוס האישי הקטן של אחלה, לוקחת אותו איתה. ממשיכה הלאה, הולכת לאזור של המקרר נקניקים, רואה שם את האיש החותכת נקניק, אומרת לה, את יכולה לחתוך לי פסטרמה בדבש? אומרת לה, כמה לחתוך לך? אומרת לה, שתי פרוסות. שתי פרוסות? טוב, שתי פרוסות. חותכת לה שתי פרוסות, מביאה לה, היא הולכת לקופה, מגיעה למוכר, מתחיל להעביר את המוצרים בקופה, אומרת לו, תגיד לי, יש לך סיגריה בשקל? אומר לה, וואלה, כן, יש סיגרה בשקל, נותן לה סיגרה בשקל. אומר לה, תגידי, את רווקה, נכון? אומרת לו, וואלה, איך ידעת? אומר לה, וואלה, למה, את מה זה מכוערת?